אז מחר... בואי. לראות גם מה רוצים במדבר, יש כאן כל מיני צמחים לטביעות רגליים. מעניין שם את זה בכל מיני סוגי ציפורים שאפשר מחר לחפש אותם במדבר. יש את הציפור הזנבן ואת הטריסטרמית. טריסטרמית. ויש את הנשר שהכנפיים שלו כל כך ארוכות, שזה יותר ארוך מגובה של בן אדם. ויש את ציפור הפרס וציפור הרחם. תסתכלי רגע לפה. איפה עלית? נעמה, יאללה. לא, לא הסתכלת. אני מפתיע. אני מצולם. אתה לא יודע מה אתם עושים, עכשיו זה וידאו. שם התגלצי! לא! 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 אני פוחדת! מה את אומרת? אני אומרת, הם כמו גבורות חלומיות וחלומות מדבר שכאלה ואני אזדקף גם. לא, לא, זה מוגזם. תעשו הופעה, הופעה ככה. יאללה, 3-4. בת 60. יאללה, יאללה. ולא זמר ולא ילדה מאחוריה, היא צופה אל הבאות. זה בקטע שעוד שרנו, כי לא ידענו שניתקע בלילה. ולא דגל ולא עוד, מעבר מאחוריה,
ותיק עוברת, רוצה להתבגר במדינה שמתגברת על כל הקשיים, בכל המובנים, דואגת לילדים שלה וגם למייזים, קולטת עלייה, לומדים מניסיון, אז נזכור מה שהיה ונעשה את זה נכון, ניקח אחריות, המדינה הזאת שלנו לא נגיע לכלום אם לא נזכור מאיפה באנו, דור חדש, קורע את המגרש, רובם לא מנוסים מספיק ולב ליבם נרגש, כמהים לשלום, היד כבר מושטת, אבל ב-GPS הם לא יודעים לאן ללכת, אז בוא נמצא צעד צעד ולא פחד, נשיג את כל שנבקש אם נשאר ביחד, נביט למציאות עמוק בתוך העיניים ונבנה עתיד טוב יותר בעבודת כפיים, כפיים, כפיים. צדיקות בבוקר עושות את עמק השמש, ברכת השמש. הנה המעל שלנו, מכינים ארוחת בוקר. בואו נראה שוב. יש ריקודים.
הכל תראה את אינבי. וואו וואו וואו. טוטי, אתה יכול ככה? לא. סיני, את גם רוצה? כל הלילה הם רקדו. אין, עכשיו זה עשרה. כן. הנה. הסבר? הסבר? נמרוד מסדר לנו ארוחות מדהימות. זומבה שמענו. מי את יודעת ללכת? כמו ילדה בת? 16. 16 כבר. ואת אני לא בת 16, אני בת 8. לא 8. אני בת 5 אבל. נכון. נכנסים למים? כן. אני יכול לשמור על הציוד? אין יור כעם. מה את אומרת? איזה מקום יפה? כולם, כולם? נו, עכשיו לקפוץ למים. מה, זה סרט? סרט, כן. עד הברכיים. כל מחשבה שלכם וכל יצירה שלכם וכל האהבה שלכם ו... יכול גם קצת גלידה? קצת. ביחד נוכל, לא? תוכנית הכל לבד? כן? כל כלב שאנחנו רואים.
קצת תתני לי. אוי, איזה מאמי, תודה.